מגיעים לקדושה על ידי טהרה. אנו קיים כיום בארץ במצב שאנו עם היחידי בעולם שמאוים חלילה וחס בהשמדה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, איך אנחנו מגיעים לשלום? צריכים קדושה וטהרה, וצריכים לימוד תורה, אבל לא מספיק רק אני, אתה ואנחנו. צריכים את כולנו, ולכן אני שמח שסוף וסוף קמה בארץ ארגון שרוצים לקדם את הקדושה. קדושים תהיו! אבל צריך לזכור שכדי להגיע לקדושה, חייבים להתחיל בטהרה. אז צריך להזכיר שאנחנו מדברים על טבילת גברים. וכשאדם טובל, הוא כבר חושב אחרת, הוא כבר מתפלל אחרת, הוא כבר חי אחרת. וגם כל נושאי קדושת וטהרת המשפחה מסתדרים בצורה הטובה ביותר. נקווה שהארגון הזה יעשה חיל לקדם את הנושא, שסוף כל סוף נגיע כולם, נתחיל בקדושה ובטהרה ובחזרה בתשובה ובשמירת המצוות, שיגיע בקרוב משיח צדקנו במהרה בימינו, ונאמר אמן. בשיח סוד, שרפי קודש, שבח מחיי עולמו. טבילה בתוך ניגון ערב ומתוק, מחיי נשמות. כל עד נאמן בנפשו מתאווה לקדש את שמו. מלוא כל הארץ כבודו, ברוך כבוד השם, כבוד השם ממקומו.